בחורות דף ח', מתחילים בעזרת השם, דף ז עמוד ב', שלוש שורות מלמטה, תנו רבנן. הרבה מאוד כסף משקיעים היום בעולם, שולחים אנשים לג'ונגלים, כל מיני מקומות שמעולם לא דרכה בהם רגל אדם, כדי שילכו למצוא אולי יש איזה חיות נדירות שאף פעם לא ראו אותן, עופות מרהיבים, אנשים צוללים לעמקי הים כדי למצוא דגים שאף פעם לא ראו אותם, כל מיני בריאות נדירות. לפני אלף, אלפיים שנה, ישבו חכמי ישראל בבית המדרש, לא יצאו אפילו לחפש, וקבעו כל מיני דברים בדרך של בעלי חיים, מה שהיה נוגע לדברי תורה, והם כלאו, כל הטבע היה פרוס לפניהם כשמלה. הם היו ברוח קודשם, יודעים בצורה ברורה מאוד כל מה שנוגע להלכה, והיום לא נשאר לנו אלא להתפעל מרוב ה... בקיאות שלהם בדברים שעד היום עדיין לא הצליחו להגיע לקצה הידע, מה שהם כבר ידעו אז. כמו, כמו, בגמרא שלנו אנחנו נראה כל מיני דוגמאות על הסדר של התולדות של עופות, דגים ובעלי חיים, כמה חודשים הם מתעברים, ועוד ועוד כל מיני דברים גם בענייני הטבע של הצומח, עצים, פירות וכדומה. פשוט להתפעל. תנו רבנן, דג טמא משריץ. כל דג שאין בו סנפיר וקסקסת, הדרך איך שהוא מביא ולדות זה בצורה שהוא משריץ, דהיינו, הוא פשוט מאוד מטיל את הוולדות, לא בצורה שהוא מטיל ביצים החוצה, אלא הוא, את הביצים, את כל ההפריה הוא עושה בתוכו, וכשהדג כבר חי, הוא יוצא החוצה. בחיים מתוך הדג הטמא, לעומת זאת דג, דג טהור מטיל ביצים, קודם כל מטיל ביצה, יוצא מהדג ביצה וממנו כשהוא מתחמם יוצא דגים. עוד כלל אומרים חז"ל, כל המוליד, כל uh, uh, בעל חיים שמוליד, לא משריץ, אלא מוליד שיש לו חבל טבור וכדומה, מניק, חייב להיות שהוא גם כן מניק חלב את הבלדות שלו. וכל המטיל ביצים, כמו למשל עופות, מלקט, מחפש אוכל בשביל לתת לגוזלים. חוץ מהטלף, הטלף כאן, רש"י מגדיר אותו שהוא דומה לעכבר ויש לו כנפיים. לא בטוח שזה הטלף שאנחנו מכירים היום. שאף על פי שמטיל ביצים, הוא מניק. הדולפינין, תכף נראה מה זה, פרין ורבין כבני אדם. רש"י כותב, שאם בני, בא אדם עליהם, מתעברות אימנו. מהי דולפינין? מה הכוונה דולפינין? אמר רב יהודה, בני ימה, רש"י מגדיר אותם, דגים יש בים, שחציין צורת אדם וחציין צורת דג. היום קוראים לזה בתולת הים. אז אלה פרים ורבים כבני אדם. עוד כלל, כל שביציו מבחוץ, כל בעל חי שביצי הזכר שלו בולטים בחוץ, מוליד. הוא מוליד ולד חי. הוא לא מטיל ביצים, אלא הוא מוליד ולדות. הנקבה שלו מולידה ולדות. וכל שבפנים, כל שביציו בפנים, לא בולטים, מטיל ביצים. הוא מטיל ביצים, ומהביצים האלה בוקעים ולדות. שואלת הגמרא, הנ"י, ואמר שמואל, אבז, ואבז בר, כלאיים זה בזה, הם לא יכולים להזדווג. ואבינן וה... בא ואז הקשינו, מה איתם, למה הם כלאיים? אמר הבעיה, כי יש הבדל ביניהם. זה אבז הבר, ביציו מבחוץ, וזה אבז רגיל, ביציו מבפנים. ובכל זאת, תרווה יהיו מטילי ביצים, אפילו אבז הבר שביציו מבחוץ, הוא מטיל ביצים, אז איך אמרנו את הכלל, שמי ש... שאחד כזה... לא מטיל ביצים, אלא אומרת הגמרא כלל חדש, כל שזכרותו מבחוץ מוליד, רש"י אומר גיד, מבחוץ מוליד, אם זה מבפנים, אז מטיל ביצים, אם זה מבפנים, כמו הווז בר לדוגמה, אז הוא מטיל ביצים ולא ולדות, עוד כלל, כל שתשמישו ביום, יולד ביום, וכל שתשמישו בלילה, יולד בלילה. כל שתשמישו בין ביום בין בלילה, יולד בין ביום בין בלילה. הגמרא מפרטת. תשמישו ביום, יולד ביום, זה תרנגול. בלילה, זה א -א -א -א, יולד בלילה, זה הטלף. תשמישו בין ביום בין בלילה, יולד בין ביום ובין בלילה, זה הדם וכל דדה מילי. כל אלה שעושים גם ביום וגם בלילה. למה היא נפקמינה? מה... הרי, הרי הגמרא לא מנסה סתם להראות מידע. כל דבר היה פה קשור לעניינים שצריכים לדעת, לדברי תורה. נקד רב מרי ברי דה רב כהנא, ואמר רב מרי ברי דה רב כהנא, בדק בקינה של תרנגולים מערב יום טוב. הרי יש כלל שאסור לאכול ביצה שנולדה ביום טוב, מכיוון שביום טוב אנחנו צריכים להיות, אה, אה, ליהנות מה, מהיום טוב. זאת אומרת, כמובן שזה תוספת, אבל... זאת אומרת, לא בהכרח שאדם צריך ליהנות מהיום טוב, אבל כמובן שברעיון אדם צריך להכין את כל הדברים שהוא הולך ליהנות ממשך החג, להכין אותם מראש. דברים שנוצרו בחג בעצמו, יש להם דין של מוקצה, של נולד. כל דבר צריך להכין מראש. אז ביצה למשל שנולדה ביום טוב עצמו, אסורה. צריך שהיא תיוולד לפני יום טוב. עכשיו, אדם לפני יום טוב בלול של התרנגולים שהיה לו, הוא בדק והוא לא מצא שם תרנגולים. הוא לא מצא שם תרנגולים הוא מצא. ביצים הוא לא מצא. טוב. ולא מצא בביצה, ולמחר, ביום טוב בבוקר, לפני העלות השחר, הוא כבר קם, הוא השכים, ומצא בביצה. מותרת באכילה ביום טוב, כי זה בוודאי, הביצה הזאת הוטלה מלפני יום טוב. למה? מכיוון ש... לא יכול להיות שה... שהתרנגולת הטילה את הביצה הזאת בלילה, היא הרי מטילה את זה רק ביום, ועדיין לא הגיע היום של יום טוב, אז זה ודאי היה מערב יום טוב, אבל חיפשנו אתמול ולא מצאנו. התשובה היא, אימר לא בדק יפה, כנראה שלא חיפשנו טוב. שואלת הגמרא, אבל לא מדובר פה גם כשהוא כן בדק יפה, ובכל זאת אנחנו מתירים. עונה הגמרא, אימר יצתה רובה וחזרה הווה. יכול להיות שרוב הביצה יצאה והיא חזרה חזרה לתוך התרנגולת, וברגע שרובה יצאה זה נקרא שהיא יצאה לפני יום טוב וזה וכדי רבי יוחנן דאמר רבי יוחנן, ביצה שיצאה רובה מערב יום טוב וחזרה, מותרת לאוכלה ביום טוב. כל שתשמישו וזמן עיבורו שווין, שווה, יולדים ומגדלים, הכוונה מניקים זה מזה. הכל משמשים פנים כנגד עורף. חוץ משלושה בעלי חיים שמשמשים פנים כנגד פנים. איזה שלושה? ואלו הן דג ואדם ונחש. ומה היא שנענית? להטלם בדיוק שלושתם. כי את הרב דימי, הוא אמר מה שאמרו עמרי במערבה, הואיל ודיברה עם האם שכינה. הרי עם הדג, כשיונה, מתי שהקדוש ברוך הוא שלח אותו ללכת ולמוכ... ולעורר בתשובה את בני ננבה, הוא זרקו אותו מהאונייה, ואיזה דג ענק בלה אותו, ואז... הוא התחנן לקדוש ברוך הוא ממאה הדג, והקדוש ברוך הוא ציווה לדג שיפלוט את, את יונה הנביא ליבשה. אז הדג, הקדוש ברוך הוא דיבר איתו. אז הוא גם כן זכה למעלה המיוחדת הזאת. וגם אדם, כמובן, הרבה מאוד נביאים שהקדוש ברוך הוא דיבר איתם. והדבר השלישי זה נחש. בזמן של חטא עץ הדעת, הקדוש ברוך הוא דיבר עם הנחש, למה זה... למה הוא אכל מעץ הדת? למה הוא נתן לחווה לאכול מעץ הדת? הוא דיבר עם הקדוש ברוך הוא. לכן שלושת אלה זה פנים, פנים לדי פנים. טענה, הביתה אומרת, גמל תשמישו החור כנגד החור. אומרת הגמרא תנו, רבנ, תנו רבנן, כמה זמן זה העיבור של בעלי החיים? תרנגולת בוקעת מהביצה שלה ל-21 יום. וכנגדה... הפרי שה, שהזמן הבישול שלו מאז שהוא יוצא עד שהוא בשל באילן, שעשרים 21 יום לוקח לו להיות בשל, לוז. יש אומרים שזה הכוונה לאילסר, יש אומרים שזה הכוונה לשקד. כלב, כמה זמן העיבור שלו? ל-50 יום. וכנגדו באילן, עץ תאנה. הפרי שלה נהיה בשל אחרי 50 יום. חתול העיבור שלו ל-52 יום, וכנגדו באילן, תות. יש אומרים לא שזה הכוונה לתות עץ, יש כאלה אומרים שזה הכוונה תות שדה. חזיר, כמה זמן של... לוקח העיבור? ל-60 יום, וכנגדו באילן, תפוח. שועל, וכל מיני שרצים, הכוונה יש הרבה שרצים כמותו, שלוקח זמן העיבור שלהם 6 חודשים. וכנגדן באילן, איזה עוד אילן לוקח לו 6 חודשים לצמוח? תבואה. בהמה דקה. טהורה, כמו צאן, זה הכוונה לכבש או עז, לוקח להם העיבור לחמישה חודשים. וכנגדה באילן, גפן, גם כן לוקח לו חמישה חודשים. באימה גסה טמאה, כמו חמור, גמל, סוס, לוקח להם זמן העיבור לשנים עשר חודש. וכנגדו באילן, דקל גם כן לוקח שנים חודש לפירות. באימה גסה טהורה, הכוונה לשור, העיבור שלו לתשעה חודשים, וכנגדה באילן, זית, גם כן לוקח לו תשעה חודשים. הזאב והארי והדוב והנמר והברדלס, ברדלס יש כמה שמסבירים כל מיני פירושים מה הכוונה של זה, שכאלה אומרים שזה מה שאנחנו קוראים ברדלס, והפיל והקוף והכיפוף, זה הכוונה קוף עם זנב, לוקח להם זמן העיבור לשלוש שנים, וכנגדם באילן, בנות שוח, תהנים גרועות לבנות, גם כן לוקח להם כל כך הרבה זמן. FA זה סוג של אה, נחש, שם הזמן שהאפעה הזה בכלל לוקח לו להתעבר, זאת אומרת, הנחש הזה בעקרות למשך 70 שנה, רק אחר כך אה, היא מתעברת, וכנגדו באילן, חרוב, חרוב זה, אומרת הגמרא, משעת... נטייתו עד שעת גמר פירותיו, 70 שנה. וימי עיבורו, מאז שהפריחה של הפרי עד שהוא בשל, שלוש שנים. נחש, זמן העיבור שלו לשבע שנים. ולאותו רשע, לנחש הזה, לא מצאנו חבר בצומח, באילנות. ויש אומרים שיש סוג של תאנים שנקרא מוכססים, שגם לוקח להם שבע שנים. מינעני מילאי, מאיפה אנחנו יודעים שעיבור של נחש זה שבע שנים? אמר רב יהודה, אמר רב, ומתו כאלה אומרים, משום רבי יהושע בן חנניה. שנאמר, פסוק אומר שכשהנחש שכנע את חווה לכל מי עץ שהיה אסור עליה, הקדוש ברוך הוא קילל אותו, אמר לו, ארור אתה מכל הבהמה ומכל חיית השדה. עכשיו, אחת מהקללות שלו היה שזמן העיבור שלו יהיה ארוך יותר מהבהמה ויותר מחיית השדה. נשארת השאלה אם מבהמה נתקלל, ככה הגרסה נתקלל, אם הוא התקלל שהזמן העיבור שלו יותר ארוך מזמן של בהמה, אז אם כן מחיה לא כל שכן, הרי הזמן של עיבור של חיה זה יותר קצר. אז בשמה צריך להגיד שהוא גם התקלל מכל החיה? אלא לומר לך, כשם שנתקללה בהמה מחיה, כמו שאנחנו יודעים שההבדל בימי העיבור בין הבהמה לבין החיה, הזמן העיבור הכי ארוך, שההפרש הכי ארוך ביניהם זה אחת לשבע. איפה יש הבדל של אחת לשבע בין בהמה לבין חיה? ומה הניעו? חמור, הזמן העיבור שלו זה 12 חודש. מחתול, שזמן העיבור שלה זה 52 יום. כמה ההפרש בין 52 יום ל-12 חודש? אז ככה, 52 יום כפול שבע. כי הרי זה פי שבע יותר, פי שבע, אמרנו שההפרש בין חיה לבין בהמה זה פי שבע, אז חמישים ושתיים כפול שבע זה יוצא שלוש מאות שישים וארבעה ימים. עכשיו, שלוש מאות שישים וארבעה ימים, אנחנו מחלקים את זה לשתים עשרה, כדי שזה יהיה לפי חודש, זה יוצא שלושים יום נקודה שלוש, שלושים יום ושליש, אז זה יוצא באמת פחות או יותר פי שבע. אז כמו שההפרש בין בהמה לחיה, שהבהמה... הבהמה יותר הקללה שלו מאשר חיה, כי הרי חמור לוקח לו זמן העיבור, 12 חודש, שהוא בהמה, וחתול זה חיה, לוקח לו שחק כל 52 יום. כך נתקלל הוא מבהמה, ככה הנחש יתקלל מהבהמה, גם כן אחת לשבע. כי הרי הבהמה לוקח לה לו 12 חודש חמור, אז הוא לוקח לו פי שבע, שבע שנים. דאב עלי שב שני. שואלת הגמרא, אולי נגיד להפך, שכמו... שהתקללה חיה מהבהמה, לא כמו שהתקללה בהמה מהחיה. שאלות הגמרא הן כשם שנתקללה חיה מבהמה אחת לשלוש. הרי ההפרש בין חיה לבהמה, אחד מהסוגים, זה אחד לשלוש. ומה הניעו? איזה מקרה מדובר כאן? ארי. אריה לוקח לו זמן עיבור כמה זמן? שלוש שנים. מחמור שלוקח לו סך הכל שנה, אז רואים שהחיה פי שלוש מבהמה. כך נתקלל הוא מחיה. אז ככה גם הנחש מקולל יותר מהחיה, די מהר יש, שלוקח לו שלוש שנים, אחת לשלוש, אז זה שלוש כפול שלוש. דה, אבל היא תשע שנים, אולי נגיד שזה יוצא יותר משבע שנים. עונה הגמרא לא. מי כתיב, קודם כל מכל החיה ואחר כך מכל הבהימה, שאז נגיד כמו הקללה שהחיה התקללה יותר מהבהימה, ככה הנחש התקלל יותר מהחיה? לא. כתוב קודם כל מכל הבהמה, ורק אחר כך הוא מכל חיית השדה אקטיב. אז לכן, אנחנו הולכים לפי הצדה שאמרנו קודם, שכמה שהבהמה לוקח לה עיבור יותר מהחיה, ככה הנחש לוקח לה עיבור יותר מאשר הבהמה. ארור הוא פי שבע מבהמה, שנתקללה פי שבע מחיה. שואלת הגמרא ואימה כשם שנתקללה בהמה מחיה, אחד לשלוש, כמו שאנחנו רואים שההפרש שבהמה יותר זמן העיבור שלה מחיה זה פי שלוש יותר ומה הניעו, איפה אנחנו רואים את זה? לגבי עז מחתול, עז לוקח לו חודשי העיבור? חמישה חודשים חתול, סך הכל 52 יום כמה ההפרש מ-52 יום לחמישה חודשים? 52 יום כפול שלוש, אנחנו רוצים להגיד שזה פי שלוש ההפרש בין חיה לבהמה אז 52 כפול שלוש יוצא לנו 156 יום 156 יום אם אנחנו מחלקים את זה לפי חודשים, מחלקים את זה לחמש, כי הרי חמש חודשי עיבור של הבהמה הדקה של העז, זה יוצא קצת יותר מחודש. שלושים ואחד וקצת יום. אז אם כן, רואים שזה בערך ההפרש של פי שלוש. אז אם כן, כך נתקלל הוא מבהמה, אחד לשלוש. ככה גם הנחש יותר מקולל בזמן, משך, חודשי העיבור שלו, פי שלוש מבהמה, דאב עלי חמי שר יארכי. זה יהיה חמישה עשר חודש. זאת אומרת, הבהמה זה חמישה חודשים, הוא יהיה פי שלוש, חמישה עשר חודשים. מתרצת הגמרא שתי תירוצים, תירוץ ראשון, איבא את אימה, מכל הבהמה כתיב. החמור, זמן העיבור שלו, הוא הכי הרבה מכל הבהמות, 12 חודשים. איבא את אימה, קללה הוא. סך הכל קיללו אותו. קללה שדי לבי. אז תשים עליו קללה ותגיד שזה לוקח שבעה חודשים. מספרת הגמרא סיפור שהיה בין הקיסר לבין רבי יהושע בן חנניה. פה אנחנו צריכים לדעת שכל הסיפור הזה וכל השאלות והתשובות שהיה בין רבי יהושע בן חנניה ובהמשך עם חכמי אתונה שהם היו האינטליגנטים הגדולים באותה תקופה זה הכל דברים שמרמזים על סודות גדולים ומי שרוצה יכול להסתכל במפרשים שעוסקים בתחום הזה, המערשה, הגר"א ועוד שמביאים ביורים מאוד מאוד נהדרים ומסבירים בכמה מהלכים את כל ה... השאלות והתשובות שהיו בין חכמי האתונה לבין רבי יהושע בן חנניה, הדברים נראים מאוד מאוד תמוהים שבדברים כאלה פשוטים התעסקו חכמי אה, עם ישראל וחכמי אומות העולם, וכמובן שזה סך הכל היה דברים של רמזים, הם התכוונו לרמז פה דברים מאוד מאוד עמוקים. ואנחנו נלמד, כמו שיטתו של רש"י, את פירושם של דברים. רק שנדע שיש על זה המון עומק, וכל אחד מאיתנו שירצה לבדוק, יכול להסתכל בכל ספרי המפורשים אפילו של זמננו, שמלקטים את כל הפירושים הנהדרים, מה מרמזים השאלות והתשובות שהיו ביניהם. זה מאוד מרתק, מומלץ מאוד להסתכל. אמר לי קיסר לרבי יהושע בן חנניה, נחש לכמה מהבר ומוליד, כמה זמן לוקח לנחש מאז שהוא מתעבר עד שהוא מוליד? אמר לי לשב שני, לוקח לו שבע שנים. אז הוא שאל אותו, ועשה וידע ואתונה ארבעינו והוליד לתלת. הזקנים של אתונה, החכמים שלנו, ניסו וראו שזה לוקח שבעה חודשים. זה לוקח שלוש, שלוש שנים, זה לוקח שלוש שנים. אז הוא ענה לו, אנו מאברו, מאברי אבו ומעיקרא ארבע שנין. אומר, הם כבר היו אלה שניסו חכמי אתונה. הנחשים האלה לא התעברו באותו זמן שהם ניסו לעבר אותם, הם כבר היו מעוברים כבר ארבע שנים, והם סך הכל המתינו בסבלנות את שלושת השנים הנותרות שנשארו. שואל, אז הוא שאל אותו, והכמשה משי שמושי, רש"י כותב, דרך חיה ובהמה, מאחר שנתעברה אינה מקבלת יותר זכר. אז אם אתה רואה שהם המשיכו, אז סימן שהם לא היו מעוברות. אז הוא ענה לו, אינו, נמי משם משמשי כאדם. הנחשים, הטבע שלהם שהם כן עושים, הם מקבלים זכר גם אחרי שהם יתעברו. אז הוא שאל אותו, והחכים העינו, הרי זקני האתונה הם אנשים חכמים, אז איך אתה מתווכח איתם? אז הוא ענה לו, ענן חכים מינן מיניהו, אנחנו חכמי ישראל יותר חכמים מחכמי אתונה. אז הוא אמר לו, אי הכימאט, אי הכימאט, אם אתה באמת יותר חכם מהם, זיל זקינו והעתינו לי, לך תנצח אותם ותביא אותם לכאן. בסדר? אמר לי כמה אבו, רק אני צריך להתארגן מראש, תגיד לי כמה זקנים יש שם. אז הוא ענה לו, שיטין גברי, יש שם שישים בני אדם. אמר לי, אז אם כן, אביד לי ספינתא דאית בה שיטין בתי, תביא לי ספינה שיש שם שישים חדרים. וכל ביתא אית בה שיטין בסתר כל חדר יהיו שם שישים כיסאות. עבד לי, באמת אמר שיארגנו לו כזאת ספינה והביא לו. אז באמת רבי יהושע בן חנניה הלך לשם, כי מטה, מטה לאטם, כשהוא באמת הגיע לאתונה, איך הוא ידע איפה הם נמצאים חכמי אתונה, הם היו במקומות סודיים? אמר לי, אז זהו, כשהוא הגיע לשם, אל לבית הבכה, הוא הגיע לאיזה קצב. אשי חילה, הוא גברא דקפשית חיבתה, הוא ראה אותו איך שהוא מפשיט אור מה, מהבהמה. אמר לי, רישך לזבוני, יש לך ראש למכור, הראש שלך למכירה? אמר לי, הנה, אמר לו, כן, בשביל זה אני פה. אמר לי, בכמה, כמה זה עולה? אמר לי, בפלגה דה זוזה, מי קונה את זה? חצי זוז, אתה יכול לקחת את הראש. יאהב לי, הולך, הוציא לו חצי זוז והביא לו. לסוף, הגרסה פה, אה, אה, צריך להוסיף, אמר לי, אב לי רי שיך. אמר לו, נו, אז עכשיו תביא את הראש. יב ליחד רישא דחיבא, תביא לו ראש של בהמה. אמר לי?! אנא רישא דחיבא, תאמרי לך. כשאמרתי לך, אם אני רוצה לקנות ראש, אמרתי לך ראש של בהמה. אמרתי לך, אה, אה, ראש, ענה רישא, אמרי לך. ככה הגרסה פה. אני אמרתי לך, תביא ראש. לא אמרתי לך ראש של בהמה. התכוונתי לראש של הקצב, הוא אומר לו. אמר לי?! אי בעיט דשבקינך. אם אתה רוצה שאני אעזוב אותך ולא אקח לך את הראש, הוא אומר לו, שגי אחווילי פיתחא דבי אתונה, לך תראה לי את הפתח של הבית איפה שנמצאים, שהם חכמי אתונה. אמר לי מסטפינה, הוא מפחד, דקול דמח, לי לי, כל אחד שמראה איפה שהם יושבים, הם הורגים אותו. אמר לי דרי קריכא דקניה, יש לי מישהו עצה, תסחוב אגודה של קנים. וכמעט תתלהטעם, כשאתה הגיע לאותו פתח, תעשה את עצמך כאילו, אתה כבר עייף, אתה צריך לנוח. זקפה, תניח את זה בארץ בשביל לנוח. כמנדקה מטפח, כאילו שאתה הולך לנוח, ואז אני אדע איפה הפתח. באמת ככה הוא עשה. אזל אשכח דרבניי מגבי ודרבניי מבריי. רבי יהושע בן חלניה ראה שיש שומרים מבחוץ ושומרים מבפנים, שלא ייכנסו. ובין שתי השומרים היה חול דק כנראה, שכשאנשים היו דורכים, היו רואים אם בן אדם נכנס לפי הטביעות רגל, או שהוא יצא. והכלל שלהם היה ככה. הכלל שלהם היה כזה. דאיחזו קרא דאילה, אם ראו שמישהו נכנס, ראו סימנים של רגל שמישהו נכנס, זאת אומרת שהשומרים של בחוץ לא עשו את העבודה שלהם ונתנו לו להיכנס. קאט לילאו לבראי, היו הורגים את השומרים שנמצאים בחוץ. ודנפקא, אם הם היו רואים סימן שבן אדם יצא מאותו בית, אז סימן שאלה השומרים מבפנים לא עשו את העבודה שלהם ולא שמרו שאף אחד לא יצא. קטלי להו לגביי, אז היו רואים את השומרים שנמצאים בפנים. מה עשה רבי יהושע בן חנניה? אף חי לסנדלי, הוא הפך את הסנדל שלו שיראה הוא דורך כלפי פנימה זה יראה כאילו שהוא הלך אחורה. ברגע שאדם הולך עם נעליים, והוא עושה את ה... איפה שהאצבעות, הוא עושה לכיוון העקב, ואיפה שהעקב לכיוון האצבעות, אז הפסיעות שהוא עושה זה נראה כאילו הוא לא הולך לצד השני. הוא רצה להטעות אותם שיחשבו שהוא יצא ובאמת הוא נכנס. טוב, מה עכשיו כשהם ראו את זה, כשהם ראו שהוא נכ... שמישהו פה יצא, אז מי הם הרגו? קטללהו לגביי, הרגו את אלה שבפנים, למה לא דאגתם שאף אחד לא יצא? הם חשבו שמישהו יצא. אפכה לסנדלי, עכשיו הוא עוד פעם הפך את הסנדל, כשהוא יצא הוא רצה להראות כאילו שמישהו נכנס. ואז קטלי לאוווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווווו טוב, וסווה מלתחת, אנשים מבוגרים למטה. טוב, מה, מה, מה עכשיו אני אעשה? אמר, למי אני אגיד? צריך להגיד שלום כמובן לזקנים, אנחנו מכבדים זקנים, וזו החוכמה האמיתית, מורה, שצריך לעשות. אבל הוא <סמובן> אמר לעצמו, אי איבנה שלמה להנה, אם אני באמת אגיד שלום לזקנים, קטללי הנה, יהרגו אותו הצעירים. סווה <ספרי, הננה>, ענן עדיף עינן, הם היה צעירים בטוחים שהם עדיפים. יש פה גרסה. דעתבינן לאל, ואינו לתחת, אנחנו יושבים למעלה והם יושבים למטה. אז הוא אומר, ואי אהיב נעל ההמשך של הגרסה, אם אני אתן שלום לצעירים קודם, קטלילי הנא, יהרגו אותם הזקנים, סברי ענן עדיפינן, הם סוברים שהם עדיפים, כמובן הם צודקים גם, הזקנים עדפים, עדיפים על הצעירים. דענן קשינן תפי, אנחנו יותר מבוגרים, ואינו דרדקי, הם הצעירים, למה שיכבדו אותם קודם? אז מה יגיד? יכבד אותם או יכבד אותם? אמר שלמה לכו, אמר שלום לכם, זהו. אז פה הוא פתר את הפלונטר, הוא לא אומר שלום לא לאלה ולא לאלה, הוא אומר לכולם בפעם אחת. אמרו לי, לא, מה העבידתך? מה אתה עושה פה? זאת אומרת, תשמע, באת. אמר להוא, חכימה דיהודאי ענן. אני רוצה להגיד לכם, אני מחכמי היהודים. ובהנה למגמר חכמת המינאיכו, אני רוצה ללמוד דברי חוכמה ממכם. הם מפורסמים בכל העולם, חכמי אתונה, אין מה לדבר. באתי לשמוע חוכמה, הוא אומר להם. טוב, עכשיו, הם באו להתקיל אותו. אמרו לו, אי הכי, אני בא אלך, אתה צריך להוכיח שאתה חכם, אם אתה מחכמי ישראל. הם רצו כאילו להכשיל אותו, בוא נראה אותך מצליח להחכים אותנו. א -א אמר לו, הוא לחיי, אני מסכים, רק יש לי תנאי. אי זכיתו לי, כל דבייתו אבידו בי. אם אתם מנצחים אותי, מה שתרצו תעשו, הוא אומר להם. בי. אבל והיא זכינה נא בחו. אם אני מנצח אתכם, איכלו נעמה גבאי בספינתה תבואו כולכם, מוזמנים כולכם לסעודה, אתם אוכלים לחם איתי בספינה. מסכימים או לא? הסכימו. אמרו לי. הם euh, באו לשאול אותו שאלה. ההוא גברא דאזילו בה האיתתא. אחד הלך, רצה לקחת לעצמו שידוך, חיפש אישה ולא יאהבו לי, לא הסכימו לתת לו אישה, זאת אומרת הוא לא מצא שידוך פשוט. מאי חזי לי דאזיל איכא דמדלו מיני, אז מה הוא חושב לעצמו ללכת לשידוך יותר טוב ממה שקודם לא רצו אותו? ככה הם שאלו אותו. שקל סיקתא, וישוב בן חנין לקח יתד, דצה לטאטאי, הוא ניסה לנעוץ את זה בקיר למטה לא על, לא היה שם חור, אז זה לא נכנס. אז הוא ניסה להילאי, הוא ניסה להכניס את זה לתוך הלמעלה, לתוך הנקב שהיה קודם, על זה נכנס. אמר, אי נמי מתרמי בת מזלי. אותו דבר, אדם שלא הלך לו עם שידוך פשוט יותר, יכול להיות שהוא ימצא בסוף מישהי שכן המזל שלו, אפילו שהיא יותר חשובה. עוד שאלה שהם שאלו אותו. גברא דאוזיף. אדם מלווה כסף למישהו. המפרשים רוצים להסביר שהוא מכר למישהו בהקפה. וההוא לא רצה לשלם, לא משלם. מה עשה המוכר, זה שנתן בהקפה, וטריף, גבה ממנו נכסים, בקושי, התאמץ, עד שהצליח להשיג. מה החזר דעד הרוזיף? למה הוא הולך עוד פעם ונותן בהקפה לאחרים? למה הוא עוד פעם מלווה? ענה להם רבי יהושע בן חנניה, אמר לו, גברא, אזל לעגמא. ניתן לכם סיפור אחר, אדם הלך ליער, קטל כמה אתונה, הוא הצליח לקצור ערימה של עצים ולא מעציבי, הוא לא מצליח לשאת את המסע הזה, כבד לו. אז מה הוא עושה? קטל ומנח אליו איי, אז הוא ממשיך לקצור עוד ועוד ועוד ענפים. עד אי נשמד לי עד שבסוף יגיע בן אדם ויעזור לו לסחוב כבר את הכל. מה, ואם הוא לא מצליח לסחוב את הקצת עצים, אז הוא יפסיק לקטוע עוד עצים? עד שבסוף יגיע סבל ויאז הוא בשבילו את כל העצים. אותו דבר גם, אדם שהלווה כסף למישהו, או שנותן לו בהקפה והוא לא שילם לו, אז הוא לא שילם, ילך למישהו אחר שכן ישלם, ויעשה איתו עסקים וירוויח. עוד שאלה שהם שאלו אותו, אמרו לי, אי מלאן מי לי רש"י גורס דכדי. דברי הבל, תגיד. אמר להוא, אני אגיד לכם, אבא הוא קודניאטה היה פרידה. די אלידה. ילדה ולד, והוותלי לילי, הוולד שנולד, היה לו תלוי בצוואר, פיתקה וכתב בי מה כתוב? היה פתק, והיה כתוב הפתק, דמסיק בביה אבא מאה אלף הזוזי, שהוא תובע את אבא שלו שייתן לו מאה אלף זוז. שמעת דבר כזה? זה הדבר שאני רוצה להגיד לכם. אמרו לי, זה לא יכול להיות, וקודנ... וקודניאתה מי ילדה, איך היא פרדה, יכולה בכלל ללדת, היא הרי יקרה. אז זה לא יכול להיות. אמר לו, נו, מה ביקשתם שאני אגיד? דברי אבל, היי ניו, מי לדכדי? זה בדיוק דברים של אבל. עוד שאלה שאלו אותו. מלכה קיסריה, אם מלח רוצים שהוא לא יסריח, או שהוא, כן? מלח כשהוא מסריח. במאי מלכי לי, איך אפשר למלוח אותו, לשמור אותו, שלא יסריח? אמר להו, בסילתא דקודניאתא, בשיליה של הפרדה. אז הם שאלו אותו, ומי איכא סילתא דקודניאתא? איך יש לה שליה לפרדה אם היא לא יכולה ללדת? אז הוא ענה להם, ומילך מי שרי? וכי מלך יכול בכלל להסריח? כשאתם שואלים אותי איך שומרים עליו? אז גם זה לא שייך. ביקשו ממנו עוד דבר, בני לן ביתא באווירא דעלמא. אנחנו רוצים שתבנה לנו בית באוויר, שיעמוד באוויר. אמר שם, אז הוא אמר שם קודש, ותלה את עצמו בין רקיע להרה. הוא תלה את עצמו שיעמוד באוויר. ואז הוא אומר להם מלמעלה, אמר לו, הסיקו לי לבנה וטינה, תביאו לי עכשיו לבנים ואתית, אני אבנה לכם. אתם לא יכולים להביא לי, אני, איך אתם רוצים שאני אבנה פה למעלה? אז שאלו אותו שאלה נוספת. מציאתי דאלמא היכא, איפה נמצא אמצע העולם? זקפה לאצבעתי, הרים את האצבעות שלו. אמר להו, הכה, פה בדיוק אמצע העולם. פה זה אמצע העולם. אמרו לי ומי אמר, מי אמר? שאלו אותו. אז הוא אמר להם, הייתו אשלי ומישכו, תביאו חבלים ותמדדו. זה כוו להגיד, מה, יש מקום שהוא אמצע העולם? כל מקום, העולם הוא כדור, כל מקום יכול להיות אמצע. אגב, זה בזמן שלא ידעו שהעולם הוא כדור. בסדר, נקודה למחשבה. טוב, איתלן בירה בדברה. הם אמרו לו, יש לנו א -א -א, באר בשדה. איילה למטה, תביא את זה עכשיו פה לתוך העיר. אמר להוא, אז הוא ענה להם, אין לי בעיה להביא לכם את הבאר, רק תביאו לי את הכלים איך להביא לכם. הפשילו לי גרדי וחייתי. תשזרו לי מקנים חוט, ואני מסובים, תפשיל, ת ת תשזרו לי חוט, ואני אביא את זה לתוך העיר. אבל אתם לא יכולים לשזור לי חוט, אז אני לא יכול להביא לכם גם את הבור הזה. עוד, ש... עוד שאלה הם שאלו אותו, איתלן ריחיה דטבירה, יש לנו אבן ריחיים שנשברה, פעם היו הרי טוחנים קמח, היו שמים אבן למטה, אבן למעלה, והיו מסובבים, שמים חיטים באמצע, מסובבים, וככה שתי אבנים היו טוחנים את החיטים. אמרו לו, תביא לנו בבקשה, נשבר לנו האבן ריחיים, תתפור לנו את זה בחזרה. <ע��> אז אמר להוא, כרוכו לי מיני גרדי ואחייתי. תעשו לי חוטים מהאבן הזאת, ואז אני אוכל לתפור לכם אותו. תביאו לי חוטים ממה לתפור. אז שאלו אותו שאלה נוספת, מישרא סכיני, אם יש ערוגה, לא של תבואה, אלא של סכינים, במאי קטלי, איך אפשר לקצור את הסכינים האלה, עם איזה כלי? אז הוא ענה להם, בקרנא דחמרא, בקרן של חמור. אמרו לי, ומי היכא קרנא דחמרא? יש קרן לחמור בכלל? אין לו קרן. אז הוא ענה להם אותו דבר, גם השאלה שלכם, הוא ומאיכא מישרא דסכיני, וכי יש בכלל ערוגה של סכינים? אין, אז גם זה אין. הייתו לי תרי בי אי, הביאו לו שתי ביצים של תרנגולת. אמרו לי, היי דזגתא הוקמתי, איזה ביצה שייכת לתרנגולת שחורה, והי דזגתא חיוורתי, איזה ביצה שייכת לתרנגולת לבנה, אתה יכול להגיד לנו? הייתא הלאו איהו, אז הוא רבי שועה בן חנניה, גם הלך והביא להם. תרי גביני, שתי גבינות. אמר להו, היי דעיזה הוקמתי, והי דעיזה חיוורתי. אתם יכולים להגיד לי איזה גבינה שייכת לעז לבנה ואיזה לשחורה? אם אתם תגידו לי על זה, אני אגיד לכם על זה. שאלו אותו שאלה נוספת, ורצוצה דמית, אפרוח שמת בתוך הביצה. מאיך נפיק רוחי? איך הוא יכל למות? מאיפה יצא לו החמצן? הרי הביצה סגורה, הקליפה סגורה. אז הוא ענה להם, מאיך הדעל נפק, מאותו מקום שהחמצן שהוא נכנס כשהוא היה חי, משם הוא יצא. כמובן שזה דבר רוחני, אז זה לא צריך uh, נקב בשביל להיכנס. וילי, וילן מנה דלושבי חבילי, תראה לנו כלי שלא שווה את הנזק שעושים בשבילו. הייטי בודיה, הוא הביא להם מחצלת. פשטי... הוא ככה פרס את זה, ואז לא הווה אי אל בתראה, לא היה אפשר להכניס את זה דרך השער. לא יכלו להכניס את המחצלת דרך השער עכשיו, כי הוא פרוס. אמר להוא, עכשיו איך נכניס אותו? עייטו מרי סיטרואה, תביאו עכשיו מהדר ותשברו את המשקוף, את כל המשקופים פה, שנוכל להכניס את המחצלת. היינו מנה דלא שבו חבילי, זה דוגמה של כלי שלא שווה הנזק שעושים בשביל להכניס אותו, עדיף להשאיר אותו בחוץ. לא שווה את הנזק שצריך לעשות לבית בשביל להכניס אותו בצורה כזאת טוב, עכשיו הוא ניצח אותם, אז צריך לקיים את ההבטחה שהם הבטיחו לו. האיטין הוא, הכניס את כולם לספינה. כל חד וחד, כי חד זה אישיתין, מסתר כי, כשהוא ראה שיש פה בחדר שלו, הרי היה שם 60 חדרים, בכל חדר 60 כיסאות, או יש פה 60 כיסאות, אמר, כולו חברה, אילא חאטו, כל החברים שלי תכף באים לפה, הכינו לכולם פה כיסאות. בינתיים, אמר לי לספונאי, לספונה, בינתיים הוא אמר שם לרב החובל, לספן, זה שמנהיג את הספינה, שרי ספינתך, יכול לצאת לדרך, תשחרר את הספינה. בעד הדקאטו, תוך כדי שהם עלו כולם לספינה, שקל אפרה מאפריו, הוא. הוא לקח קצת עפר מהאדמה של אתונה, כמעט אלה בייבליה, כשהם שטו ב... בים, הם הגיעו למקום לא יודע אם החוקרים כבר גילו את זה, או שייקח להם קצת זמן לגלות את זה. הם הגיעו למקום, רש"י כותב, מים שבאוקיינוס, שבולעים כל מימות שבעולם שנופלים בו. המים פשוט בולעים את כל המים שבעולם, שנכנסים לתוך המים האלה, ומביאים אותם עד התהום, ופולטות אותן, והיינו דכתיב, פסוק בקהלת, כל הנחלים הולכים אל הים, והכתוב שם, והים איננו מלא. למה הוא באמת לא מלא? בגלל הדבר הזה. אז כשהוא הגיע למקום שהמים בולעים, מלא קוזה דמיה מבי בליהי הוא באמת מילה, הכלי של המים האלה מאותו, מאותם מים שבולעים. כדאתו, כשהם הגיעו שם לקיסר, עוקמינו קמי קיסר, העמיד את כל חכמי אתונה לפני הקיסר. חזנו דאבו מאני, הקיסר ראה את כל חכמי אתונה הגאוותנים, הוא ראה אותם פתאום מעונים ושפלים. אמר לי, אז אומר רבי יהושע בן חנניה, לא הבאת לי את האנשים הנכונים, אנא לא אבנינו זה לא אותם אנשים שדיברנו עליהם. שקל מאפריו, לקח מהעפר של אדמת אתונה שהוא לקח לפני שהספינה הפליגה ושד ההילה הוא זרק עליהם ואז הם הריחו את הריח של אותו עפר, עקשו לאפי מלכה, הם העיזו ודיברו קשות כנגד המלך, כי הם קיבלו את הביטחון שלהם בחזרה. אמר לי, אז הקיסר אמר לרבי יושב בן חנניה, כל דה בית בו, עכשיו אתה יכול לעשות בחכמים האלה מה שאתה רוצה. העתינו מיה דאייטי מבי בליה, הוא לקח את אותם מים מהמקום שהמים בולעים כל המימות שבעולם, שדינו בתגדה, הוא הכניס את זה בתוך כלי גדול, אמר לו מליו עלו והוזילו לכו, תמלאו את הכלי הזה ותלכו. כמובן מלאו ושדו בי, הכניסו בתוך הכלי הזה מים, קמאי קמאי ובלע לו, כל מים שנכנסו הכלי בלע אותם. מלאו עד לשמית כתפיו, הם מילאו עד שנפל הכתף שלהם מרוב עייפות, ובלו לאובי ואזול, הם התבלו ונחלשו והלכו, רש"י אומר, הלכו לאבדון. עד כאן השיעור על דף ח'.